שישי נעים חברים. אני יושב לקרוא קצת בספר המעניין הזה. אני לא יודע עליו הרבה, אבל אני קורא מדי פעם. יש פה איזה כמה שורות מעניינות. תראו את זה. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יאמרו גאולי אדוני, אשר גאלם מיד צר, ומארצות קיבצה ממזרח וממערב, מצפון ומים. זה תפס אותי קצת, כי ממזרח וממערב, מצפון ומים. זאת אומרת, הדרום זה ים. זה מאוד מעניין. אם אנחנו מסתכלים על זה מארץ ישראל, אז מזרח ומערב, הים נמצא במערב. ובדרום אין ים. זאת אומרת שההיבט כאן הוא היבט כלל עולמי. זאת אומרת, אפשר לראות את זה הגיוני, רק כאשר מסתכלים על העולם כאשר הוא איזשהו מישור מעגלי. והים נמצא בקצוות שלו, מסביב. מה שהגיוני, כי אם אנחנו נלך דרומה מכל נקודה בעולם, כל מה שנפגוש זה ים. אז מעניין. בכל מקרה, שבת שלום לכולם, תעשו חיל, ישיקות.